אנחנו נשתדל לענות. ואנחנו מתחילים. התרופות הביולוגיות קידמו מאוד את הטיפול במחלות אוטואימיוניות, גם בילדים. ועל כך אדבר עם פרופסור ספי עוזיאל, מנהל היחידה לרומטולוגיית ילדים בבית החולים מאיר. שלום לך פרופסור עוזיאל. שלום, בוקר טוב. בוא נזכיר קודם כל, מהן מחלות אוטואימיוניות? מחלות אוטואימיוניות זה מחלות, בעברית זה נקרא מחלות חיסון עצמי, שבהן הגוף כביכול מתבלבל, מערכת החיסון מתבלבלת והגוף, והיא תוקפת את הגוף עצמו. למשל, כמו דלקת מפרקים כרונית, דלקות כלי דם וכדומה, שחל שיבוש במערכת החיסון ונגרמת מחלה אוטואימונית. אנחנו יודעים למה הגוף מתבלבל, למה זה קורה? אנחנו לא יודעים, אנחנו משערים, הפתוגנזה מאוד מורכבת, יש כל הזמן התקדמות בתחום הזה, יש, בין השאר זה נקרא מחלה אידיופתית, זאת אומרת מחלה מסיבה לא ידועה, אבל יש מרכיב גנטי מסוים, מרכיב סביבתי, תורשה, הרבה פקטורים שאנחנו לא את כולם יודעים. נכון. כן. עכשיו, המחלות האלה הן מולדות, כלומר הן מתחילות בגיל מאוד מאוד, יכולות להתחיל בגיל מאוד מאוד מוקדם? בדרך כלל מתחילות בגיל קצת יותר מבוגר. נדיר בילדים קטנים מתחת לגיל שנה זה נדיר, בדרך כלל ילדים גדולים יותר, גם תלוי בסוג המחלה. נגיד המחלה הקלאסית, האוטואימונית, מחלת הזאבת, בדרך כלל מחלה של מתבגרות, של ילדים גדולים יותר. ומחלות אחרות יכולות להתחיל בגיל צעיר יותר. אנחנו יודעים מה קורה בגוף שמשתבש, לא מה הסיבה, אבל מה קורה במערכת החיסון? יודעים שיש שינויים, נגיד במערכת החיסון תאייתי למשל, אז הם תוקפים תאים בגוף, כמו למשל, התקפו תאי כליה, נקבל דלקת כליה. התקפו תאים של סחוס במפרקים, תאים של סינוביה, המחלה תהיה דלקת מפרקים. התקפו תאי אנדוטל בכלי הדם, המחלה תהיה דלקת של כלי דם. יכול להיות מחלה שמתחילה כמחלה אוטואימיונית ופתאום חולפת אצל ילדים? בהחלט, יכול להיות. כמו שאנחנו לא יודעים בוודאות למה התחילה, למה לא יודעים למה הסתיימה. כל הרעיון שאנחנו, בעקבות הטיפול שלנו, מביאים את המחלה למצב של הפוגה, ואז יכול להיות שהמחלה תישאר בהפוגה לאורך זמן ולא תחזור יותר, או שהיא תתלקח. יש ילדים שהם נמצאים יותר בסיכון יתר? כלומר, בוא נראה, אם יש במחלות מסוימות סיכון יתר, זה שיש לו את הרקע הגנטי, אז יש לו את הרקע הגנטי. אי אפשר להגיד אם יש סיכון יתר, כי המחלות האלה הן די נדירות. יש גנטיקה קלה, זאת אומרת, אם יש בן משפחה אחד, הסיכוי של בן משפחה נוסף הוא גדול יותר מאשר באוכלוסייה הכללית. יש מחלות שנגיד חשיפה לשמש יכולה לעורר את המחלה. אבל ככלל אין איזה גורם סיכון שאפשר להימנע מהם. אתה אומר שבילדים סך הכל זה נדיר. מה השכיחות בילדים? אז תלוי במחלה. נגיד מחלה כמו דלקת מפרקים של גיל הילדות זה 1 מ-1,000 ילדים. שזה לא מעט. לא מעט. עכשיו, כן. מחלה כמו דלקת של שריר, דרמטומיוזיטיס, מחלה של השרירים, זה 1 ל-250,000. אז זה תלוי באמת בשכיחות. לא, זה גם השכיחות במבוגרים ובילדים היא דומה בהבדלים. נכון, מחלות כמו דלקות של סקלרודרמה, הדלקת של האור, זאבת, מחלות פחות שכיחות. וסקוליטיס, הרבה פחות שכיחה. מה הן המחלות הכי נפוצות באמת בילדים? הדלקת מפרקים? הדלקת מפרקים הכי נפוצה, אחרי זה אפשר להגיד של, נגיד, לופוס, זאבת, והאחרות הן פחות שכיחות. אז בואו נתחיל בדלקת מפרקים אצל ילדים. מה אופייני למחלה? איך היא באה לידי? הילד התלונן על כאב, ולפי סוג המפרק תהיה לו גם אולי הגבלה בפעילות. זאת אומרת, אם יש לו כאב או דלקת בברך, יהיה לו קושי בהליכה. יותר מתבטא בשעות הבוקר, תהיה נפיחות של הברך וקושי בהליכה וכאבים. אם זה מתבטא באצבעות, מפרקים קטנים, יהיה לו קושי בפעולות עדינות, כתיבה, משחק אפילו. משחק וכדומה, כן. איך נעשה האבחון? אז האבחון הוא קודם כל קליני. נגיד דלקות מפרקים, אנחנו מבחינים בידיים, רואים שהחולה מתלונן על כאב, ובבדיקה אנחנו מגלים נפיחות, הגבלה בתנועה וסימנים של דלקת מפרקים. ואנחנו נעזרים לפעמים בבדיקות עזר, יש בדיקות אופייניות שמתאימות למחלות מסוימות. בדיקות עזר זה בדרך כלל בדיקות, מתחיל בבדיקות דם. בדיקות דם פשוטות שיכולות להראות להם מדדי דלקת, והבדיקות הספציפיות, הבדיקות של הנוגדנים, אותם נוגדנים שהגוף תקף את עצמו, אז יש נגיד נוגדן נגד הגרעין, אנטי-נוקלר אנטיבודי, או נוגדן נגד DNA, או נוגדנים אחרים וכדומה. באותה מחלה יכולים להיות כמה סוגים של נוגדנים? האם בדלקת מפרקים יהיה יכול להיות גם נוגדן נגד DNA וגם נוגדן נגד הגרעין וגם... בדרך כלל לא, בדרך כלל לכל מחלה יש את הנוגדנים שלה. נוגדנים שלה. נגיד, בדלקת מפרקים הנוגדן נגד הגרעין מופיע רק בחלק מהחולים, בדרך כלל בבנות הצעירות. בזאבת יש הרבה יותר נוגדנים עצמיים. עכשיו, הבחנו את המחלה. איך אנחנו מתנהגים עם הילד אליך? איך אנחנו מטפלים בו? המטרה, לחיות חיים רגילים. אז יש לנו טיפולים מצוינים שנועדו לדכא את התהליך הדלקתי.
אז מתחילים בטיפולים כמו סטרואידים ותרופות אחרות שאימונומודולטוריות, אימונוסופרסיביות. כלומר, שמדכאות את מערכת החיסון. שמשקיטות את מערכת החיסון, כן. עד כדי תרופות ביולוגיות חדשות יותר, מתוך הבנה של מנגנוני מחלה, שגם כן מדכאות את מערכת החיסון. והיום אפשר לומר שבמרבית המטופלים אנחנו הולכים להביא אותם למצב של הפוגה. כלומר, למצב שהילד נהג בצורה רגילה, כן. אין לו כאבי פרקים, אין שכיחות, אין הגבלה בתנועה. נכון. זאת המטרה. עכשיו, יש טיפולים ביולוגיים שנותנים לפעמים לילדים במחלות מפרקים, למשל בדלקת מפרקים? כן, בהחלט. אז יש לנו שלבי טיפול, פירמידת טיפול. מתחילים בטיפולים פשוטים יותר. נגיד, אם יש מעט מפרקים, אנחנו מזריקים סטרואידים למפרק. כלומר, אפשר להזריק למפרק החולה. למפרק עצמו הזרקה כן. של סטרואיד. אם יש הרבה מפרקים, מעורבות של מחלה רב מפרקית, או שצריך לחזור על הזרקות לעתים קרובות, אנחנו נותנים תרופה שנקראת מטוטרקסט, שגם כתרופה שמדכאת את מערכת החיסון. ואם החולה לא מגיב למטוטרקסט, נותנים לו תרופות ביולוגיות, תרופות שחוסמות ציטוקינים, שזה חומרים מעוררי דלקת, כמו טומור נקרוזיס פקטור, TNF, אינטרלוקין 1, 6 וכדומה. זה התרופות החדשות שהן בסל הבריאות גם אצלנו, ועם החולים שזקוקים לזה, הם יכולים לקבל את זה. עכשיו, לכל התרופות האלה יש גם תופעות לוואי. אז בוא נגיד, סטרואידים, יש להם תופעות לוואי הרבה יותר גדולות, אז אני מבין שאתם משתמשים בזה רק בשלבים החריפים. נכון, סטרואידים אנחנו נותנים לכמה שפחות זמן. ברגע שרואים שהחולה הוא תלוי בסטרואידים, כלומר, ברגע שמפחיתים את המינון, התהליך הדלקתי חוזר, אנחנו נותנים תרופה חליפית. מטרה לא לתת לזה לאורך זמן. כל התרופות האחרות הן מחלישות קצת את מערכת החיסון מהבחינה הזאת שיש קצת יותר זיהומים, ובדרך כלל זה לא זיהומים קשים. כך שהתרופות האלה נחשבות גם כן בטוחות. היום גם בנושא הזה יש מאגרי מידע ענקיים של חוצי מדינות שמדווחים על חולים שמטופלים בתרופות ביולוגיות, במידה ויש איזו תופעת לוואי חשודה מדווחים, ואז יש דאטה, מאגרי מידע של אלפי חולים, ולפי המאגרי המידע האלה, התרופות האלה נחשבות בטוחות. הילדים מגיבים טוב לתרופות האלה? כן, מגיבים מצוין. גם מבוגרים, כן. עכשיו, איזה מחלות נוספות רואים בילדים? אז למשל, זאבת גם רואים בילדים, רואים יותר זאבת זה לופוס. כמו שהציינו בהתחלה, דרמטומיוזיטיס, דלקת של השרירים שהילדים, יש להם חולשת שרירים של השרירים המקורבים. כאן רואים דוגמה של ילדה עם לופוס, ומה שאופני זה תפרחת בפנים, שנקראת תפרחת פרפר, כי הפריחה באמת היא בצורה של פרפר. ביטוי הזה מופיע בין 30-50% מהילדים, ואז זה קל לזהות ההבחנה לפי התפרחת הזאת. אבל איזה עוד סימנים קליניים יכולים לבוא? התפרחת מופיעה ב-30%, אתה אומר. נכון, יש סימנים כלליים. זאת אומרת, כמו כל מחלה, חולשה, חום, ירידה, משקל, חוסר תיאבון. סימנים מופיעים זה התפרחת הזאת או תפרחות אחרות, דלקות במפרקים, בעיקר מפרקים קטנים באצבעות. כלומר, זה מופיע גם התפרחת, גם חולשה כללית. בגלל שזה דלקת גם בין השאר של כלי דם, זה יכול לפגוע בכל איבר מטרה. אז אם היא פוגעת במפרקים, הביטוי כאבי מפרקים. אם היא פוגעת בריאות, יכול להיות סימנים ראתיים, שיעול, כאבים בחזה, כאב פלוריטי בנשימה עמוקה, יכול להיות בכבד, יכול להיות בכליה. במוח. תלוי, כן, במוח, נכון. מה הטיפול שניתן לילדה עם לופוס או לילד עם לופוס? אז גם לילדה עם לופוס אנחנו נותנים סטרואידים, ונותנים גם כן תרופות כמו מטוטרקסט, כמו אימורן, כמו מיקופנולט סלספט. כלומר, זה אותם, עוד פעם, אותן קבוצות של תרופות שמדכאות את מערכת החיסון. נכון. כן. ויש טיפולים ביולוגיים גם ללופוס? אז גם בלופוס יש טיפולים ביולוגיים, יש תרופות נגיד שחוסמות את תאי ה-B. כי כן. יש את הנוגדנים, אז תאי ה-B מייצרים נוגדנים, אז יש תרופה שנקראת ריטוקסימאב, כן. לחולים העמידים יותר, שנותנים את זה לחולים. ואז לופוס. התרופה, אז לא נוצרים נוגדנים, ואז יש גם דיכוי של מערכת החיסון. נכון, זה אחת התופעות לוואי. כן. עכשיו, לכמה זמן נותנים את התרופות האלה? כל הרעיון לתת את הטיפול לפי פרוטוקול טיפולי, נניח בלופוס יש לנו טיפול של בערך של שנתיים, נגיד לופוס קשה, לופוס שפוגע בכליות, הטיפול נמשך שנתיים, ברגע שהכל עובר מפסיקים את הטיפול. במצבים אחרים, נניח דלקת מפרקים, אנחנו נותנים את הטיפול עד שהחולה נמצא בהפוגה, אחרי חצי שנה שהוא בהפוגה עם הטיפול, אנחנו מפסיקים את הטיפול. ואז סיכוי של בערך 50% המחלה הסתיימה, כן. או היא תחזור, אם היא תתלקח, אנחנו חוזרים לתת את הטיפול. כך שחלק גדול מהמקרים, אפשר לומר, רוב המקרים, הטיפול לא יהיה לכל החיים, יכול להיות שיהיה לתקופות. תקופה של התלקחות, נותנים את הטיפול, מחבים את המחלה, החולה נשאר בהפוגה עם טיפול, מפסיקים את הטיפול, ואז הוא מה שנקרא הפוגה בלי טיפול, להתלקחות, אנחנו חוזרים לטיפול. סקלרודרמה, מחלת אור שהיא אוטואימיונית. מה הסימנים שלה? אז הסימנים, כמו השם, סקלרודרמה זה אור נוקשה קשה, אז החולה סקלרוזה מתבטאים. של הדרמה, נכון. של הדרמיס. עכשיו, סקלרודרמה הכללית, מחלה יותר מוכרת, שהיא יותר שכיחה במבוגרים, אז האור מתקשה בעיקר מהחלק הרחוק, מהאצבעות, כלפי מרכז הגוף.
הפנים מתקשות, אז יש אובדן של המימיקה, רואים שהמפתח של הפה הוא נמוך. פני ציפור כאלה, כן. כאילו שה... בילדים הצורה שלך יותר זה מה שנקרא סקלרודיה ממוקמת. לא כל האור הוא נוקשה, אלא יש אזורים מסוימים. אזורים בה. יכול להיות, נגיד, פס לאורך היד, או עיגול, שזה מורפי הנקרא. כן. ברגע שהפס הוא מופיע, נניח, לאורך היד, אם הוא מופיע מעל מפרק, אז תהיה הגבלה, כי האור נוקשה. כי האור ואז... כמו אבן ולא נכון, כמו... ואז אנחנו מטפלים. ואם זה רק דבר קוסמטי, קטם קטן עדין, אנחנו בדרך כלל מטפלים בטיפול מקומי או לא מטפלים. עכשיו, אתה מייצב את הילד. ברגע שהוא מיוצב, אתה מפסיק את הטיפול. לאחרי שנתיים. נכון. גם בסקלרודרמה, גם בדלקת מפרקים, גם נכון, בלופוס. נכון. ברעיון, בכל המחלות האלה, אחרי תקופה ארוכה שהחולה בהפוגה קלינית, מפסיקים את הטיפול. מה הקאץ' פה? אנחנו יודעים לזהות הפוגה קלינית, אבל לא יודעים לזהות עדיין הפוגה ביולוגית. אז למשל, יכול להיות חולה עם דלקת מפרקים, שבדקנו אותו, אין לו כאבים, אין לו דלקת. אבל? אבל אם אנחנו נעשה לו נניח MRI, נראה שעדיין יש פעילות דלקתית. או אם נבדוק לו פרופיל ביולוגי של ציטוקינים מעוררי דלקת, נראה שעדיין המחלה פעילה. כלומר, יותר פשוט אבל גם, וגם יותר כלכלי לעשות בדיקות דם. הבדיקות לציטוקינים עדיין זה בשלב של מחקר, אבל היום אנחנו ברפואה של היום שמאוד התקדמה, אבל עוד כמה שנים נוכל לבדוק את הפרופיל הציטוקיני הביולוגי של החולה, ולהגיד, החולה הזה הוא גם בהפוגה ביולוגית, אפשר בשקט להפסיק לו את הטיפול, כי הוא לא יתלקח. כרגע אנחנו לא יודעים מה יקרה. סמני דלקת שאנחנו משתמשים בהם, כמו סירי-אקטיב פרוטאין, או שקיעת דם, או דברים פחות ספציפיים, הם יכולים גם לשמש קריטריון ל... במידה מסוימת. זאת אומרת, במידה מסוימת יכולים, אבל בזמנו היינו שותפים לעבודה מאוד מאוד גדולה על חולים שהיו בהפוגה, קיבלו תרופה בשם מטוטרקסט, והטיפול הופסק להם. ואז לא הייתה קורלציה לשום אחד מהמדדים האלה. גם איש השקיעה, CRP המוגבר או לא, גם שהיו תקינים, הייתה התלקחות. אז עדיין, כנראה העתיד יהיה הפרופיל של אותם ציטוקינים. האם יש אפשרות תיאורטית בעתיד, לא כרגע, להבחן את המחלה בשלבים שעוד לפני שהיא באה לידי ביטוי קליני? אז מדברים על זה, שזה כן. מה שיהיה בעתיד. כן. אז גם כן, אם יהיה איזה פרופיל ציטוקינים שלפני שיש את הביטוי הקליני, או פרופיל גנטי, היום מדברים על שילוב של הרבה מאוד דברים יחד. כן. אתן לך דוגמה, שבן אדם נוסע, הוא נוסע עם הווייז. כן. הווייז אומר לו, סע ימינה, כך ישר, ימינה שמאלה. הווייז מקבל הרבה מאוד נתונים. נתונים מטאורולוגיים, נתונים מנהגים אחרים וכדומה. עכשיו, מה יהיה בעתיד? בעתיד נקבל הרבה מאוד נתונים של הגנום של המטופל, מה הגנטיקה שלו, מה הביטוי של החלבונים שלו, מה הביטוי של המיקרוביום, איזה חיידקים יש לו. איזה חיידקי מעיים או חיידקים בגוף יש לו. כמו שהווייס מקבל את כל הנתונים ואומר לך איך לנסוע, אז המחשב יקבל את כל הנתונים ויגיד לנו, החולה הזה תטפל בו בתרופה א', החולה הזה בתרופה ב', החולה הזה יתלקח, החולה הזה ייכנס להפוגה. העתיד הזה יגיע. מה שמשמח הוא שכבר היום אפשר להשתלט על המחלה, ומחלות כן. שעד לפני כמה שנים היו גורמות לנכות גדולה, נכות קשה ביותר גם לילדים וגם למבוגרים, היום הם ברות שליטה עם הטיפולים החדשים שישנם. נכון. גם בתחום הזה יש היום שיתופי פעולה חופקי עולם. זאת אומרת, משתפים פעולה הרבה מאוד מרכזים בארץ, באירופה, בגלל שהמחלות האלה נדירות, צריך שיתוף פעולה. להקים מאגרי חולים, לעשות שיתוף פעולה בטיפולים חדשים, והשיתוף פעולה הזה קיים. ישראל היא חלק מהשיתוף פעולה הבינלאומי האירופאי. ובבשורה הטובה הזאת אנחנו ניפרד. תודה רבה. תודה רבה לפרופסור ספי עוזיאל. אחרי הפרסומות בפינת טיפול אישי, טיפול טבעי לגיל המעבר, וגם תשובות לשאלות ששלחתם אלינו כבר חוזרים. התוכנית משודרת בחסות שני אחים, שלוש ידיים, מסלול לאופין אחד והרבה כסף. לוגן לקי בקולנוע. מסטיק מנטוס פיור פרש באריזה מרעננת. ניקולטי 2017-2018